דרך הנמל. זה רכב ישראלי בזה? 300? זה רכב מושפט בגדול, אחי. מהנמל הרגו אותי עכשיו, מהנמל. הנמל. זיהיתי. עזוב אותך, בלתי נראה. אלעד מולך, 375. יכול להיות אלה, זה... רק כולכם אצל המחבלים, כי אם כן אני מצטרף אליהם. אנחנו במחבלים. אנחנו מאזנים פשוט. רק 375. טוב, אני אגיע קצת למחבלים. תהיה קל בנמל. לא יודע. זל אחי. הורדת את מי שאלה דורין? שנייה, כזה 13. פה הוא מת אחי. אז איפה הגופה שלו אחי? פה. מה הוא הרג את אלעד הגרוע הזה? אבל? יש שם נמל מתואר? וואו! טוב מרל! עוד אחד! טוב מרל. זה הירי הזה. טוב. הירי שלנו ארל ז'ן 3 עכשיו. חבר'ה מדרום, יורים עלינו מדרום. נופלים לי פה חיילים, מחבלים. יורים מדרום. על הציר הראש. דברו כיוון. וואי, אני עם 50 גם, ארל. אני קולט ב-262 רכב ישראלי. מתחבא באבנים. כן, כן, איזה חבר'ה בתוך הבית? אני עולה למעלה, יש פה אחד. ודאי, ארל. מסך אויב איפה הורדת את השלושה? וואי, ארל, איך ראיתי את זה אחי? אתה חייב להתחיל לעשות קליפים אחי. ארל, אתה חייב להתחיל לעשות קליפים אחי.